מחזור י"ז! שום, בואנה! רגע, תחזיר לי את הבננה! רק, שמור על עצמך! עד מתי קלקול קיבה? אני לא ישן כאן, כי תפצתי כל היום, כי הקפיצו למסע שוב, הייתי בחלום. אין תקציב לאוכל, כי הדוד נשבר, מזל שיש את הכל בו, אבל בשתיים הוא נסגר. אני במלחץ, אין בנות, רק מכות וזקפות. כן אני מלחץ, לי כן בנות, לא מנקים את האסלות. האוכל קצת חשוד פה, יש לי קלקול קיבה, רץ לשירותים, למה יש לי חרא על האסלה? מרוב אפקט החלבה, התחלתי להזות, אפילו הזבובים פה נראים לי כמו בנות. אני במלחץ, אין בנות, רק מכות וזקפות. כן אני מלחץ, לי כן בנות, לא מנקים את האסלות. אני לא בתבור, אני לא בגליל עליון, לא, אין לי יחס רע. אני לא בנחשון, אני רק מתאמן כאן. תראו איך הוא רץ ומהר מתגבר, לא עוצר. תראו איך הוא רץ ומהר מתגבר, לא מוותר. כן אני מלחץ, לי פסיכופת, רק תראו את המבט. אני רוצה לאמא. אני רוצה לאמא. איי איי איי. יאללה. יאללה, תפאדל, נו עצור, בוא, עצור. תשמש.